לפעמים אין חשק לעשות כלום, אפילו דברים בסיסיים. במצבים כאלו אחד יכול לכעוס על עצמו, למה אני ככה? או אחד יכול לנסות לשנות עצמו על ידי להבין דברים, או להרגיש אחרת, או להרגיש כמו שהוא הרגיש אתמול. איך אני יכול לעשות מה שנדרש, את כל המשימות שלי, כשאני מרגיש ככה? אז לעומת עצות רבות של אחרים, מה שאני אציע למאזין זה לשקול לתת לעצמו מקום והבעה לעובדה שאין לו חשק כרגע. לא בא לי כרגע לעשות כלום, לא רוצה, אין לי חשק לעשות שום דבר, כלום, ומותר לי להרגיש ככה. לא אומר עליי כלום, מותר לי להרגיש ככה. ואז כשאני מתחיל, כי אני רק יכול להתחיל מאיפה שאני, כשאני מתחיל מאיפה שאני, כשאני מתחיל מאיך שאני, אומר הבחורה בדייט הראשון, תקשיבי, שתי דקות אני קצת אהיה בתוך הראש שלי, קצת כועס, קרה משהו לפני כמה דקות, עוד שתי דקות אני איתך. כשאני נותן מקום להבעה שלי, אני יכול לשאול את השאלה הבאה, אוקיי, מה עכשיו אני מוכן לעשות? מה המינימום שאני כן מוכן להתחיל איתו כרגע?